אחד מהדברים הכי מפתיעים זאת העובדה שהאיש שכתב פעם רשימה ביבליוגרפית ועוד פעם רשימה ביבליוגרפית ועוד פעם רשימה ביבליוגרפית וכל ימיו מלאים רשימות ביבליוגרפיות ומחברות ומי הביא את הספר ומי איבד את הספר וכל הדברים האלה ששולם עשה דבר אחד הוא לא עשה הוא לא ליקט את כתביו, הוא. וזה באמת אחד מהדברים המפתיעים, כי הלא הבן אדם ידע בדיוק מה זה ספר. זה לא שהוא לא ידע. הוא ידע בדיוק איך ספר מקבל חיים, איך לספר יש ביוגרפיה. הוא ידע את זה יותר טוב מאשר כל אדם שאפשר בכלל לדמיין. ולעצמו, הכתבים של עצמו לא היו יוצאים בכלל. אני לא מדבר כרגע על ספרי המחקר למיניהם, אלא אם היה מגיע אליו אברהם שפירא ומבקש ממנו, כמו שאברהם שפירא אוהב לעשות, כאילו הוא עושה טובה לעצמו, שאולי כדאי ואולי רצוי ושלא תעיז להגיד לי לא, צריך להוציא את הכתבים שלך ואני אהיה העורך שלהם. ובאופן מפתיע, אבל לא כל כך מפתיע לאור מה שאמרתי קודם, שולם נהנה, נהנה בחיוב. זה לא פשוט בשבילו בכלל, בגלל העובדה שמחקרים שהוא מפרסם בקבלה, זה בסדר, זה צריך לצאת לאוויר העולם, זה יוצר את כל התהליך האקדמי, זה ברור, זה מוליד את התלמידים ואת התלמידי תלמידים וכו' וכו', אבל מה שנוגע לציפור הנפש, שנוגעת לעתידו של העם היהודי ולעצמיותו של העם היהודי ולמה זה ציונות ומה זה, כל הדברים האלה מוטב להשאיר את זה בארגזים, במנוחה, בקבצים נידחים, מה שנקרא קריית הספר ההוא, הספר הניטש, שאולי אפשר לקוות שאף אחד לא ייגע בו. אז מה אני אגיד לכם? אברהם שפירא עשה את המפעל הגדול הזה, ואני זכיתי בשיריים של הדבר הזה, בגלל שאברהם שפירא קבע לי שאני אראיין את שולם, ואני באמת ראיינתי את שולם, ולהפתעתי הוא נענה, הוא נענה לי בגלל העובדה שהוא ראה את אברהם שפירא לנגד עיניו, כמו שזה מופיע בכל כתבי המקובלים למיניהם, שפתאום מופיע איזה אחד שמייצג את מישהו אחר, שמייצג את מישהו שלישי. אז אני הייתי מין שליח רוח של אברהם שפירא, וזכיתי לזה, אבל זה כנראה בגלל העובדה שבביוגרפיה שלי יש פרק עלום שבו הכלב של שולם נשך אותי כשהייתי בגיל 7. והשיניים של הכלב שאני זוכר אותם להרבה מאוד זמן שהיו נעוצות בירחי, הולידו כל מיני שמועות בסביבה. מה השיניים של הכלב של שולם ישפיעו על עתידי? הנה, עכשיו אתם יודעים. זה הגיע לאברהם שפירא. אברהם שפירא, בבקשה. מוריי ורבותיי, גם חבריי, תרשו לי לפתוח בשתי אנקדוטות שיש להן משמעות רבה, שלא אני אפרש אותה, אתם תבינו אותה מהמשך דבריי. האנקדוטה הראשונה התרחשה כאן סמוך מאוד, בדרך שבין הבניין הזה לבניין קפלן, אולי עכשיו כבר
יש לו שם אחר, בניין הכלכלה דאז. זה היה שבועיים או שבועיים וחצי לאחר הסתלקותו של שולם. באחד מביקורי התנחומים שלי אצל פניה שלום, נבט ביתו, היא סיפרה לי על חוקר קבלה מסוים שמשלים עכשיו ספר על מפעלו המחקרי של שלום, הדגש מחקרי. ספר שעתיד לצאת בחוץ לארץ. בצעיתי מהבניין הזה של הספרייה, אמרתי לכם כבר את המועד, אני פוגש את אותו חוקר, אני לא זוכר כרגע אם הוא ישראלי או אמריקאי, ואני אומר לו, שמעתי מפי פניה שלום שאתה משלים עכשיו ספר מחקר על שולם, ותרשה לי לומר לך, למרות שהיה איש ששומר תמיד דיסטנס מוקפד, גם עם חברים, גם עם עמיתים וכולי, תרשה לי לומר לך, אמרתי לו, בנימת איסוס, שעכשיו, לאחר הסתלקותו של שולם מאיתנו, אולי צריך לא רק לעסוק במחקרו, במפעלו, זה יותר ממחקר אחד, באופן פילולוגי גרידא, אלא גם מתוך פרספקטיבה וגם מתוך הידרשות לאישיות המיוחדת הזאת. האיש הזה, כבר אז חוקר ידוע, הזדקף, דיברנו בעמידה, אבל הוא כמו קפה על עומדו ואמר לי משפט אחד, ננס לא ישב על כתפי ענק. בזה הסתיימה השיחה, אני חייכתי עוד טיפה במבוכה והלכתי. אנקדוטה שנייה ששייכת יותר במישרין לדיון שלנו כאן. באביב 78 הוזמנתי לקבלת פנים, לימדתי אז בניו יורק בבית המדרש לרבנים, לקבלת פנים ב-Y 92nd Street. ושם עשו לי הכרה עם סופרת יהודייה, ואז היה לה מקום מרכזי בחיים האינטלקטואליים של ניו יורק. שמה, עכשיו שמה כבר כמעט נשכח, סינתיה אוזיק, O-Z-I-K. אז היה מפורסם מאוד ספר שלה שנקרא זה פגן רבי, הרבי עובד האלילים. תרגמו אותו לעברית בכותרת לא נכונה, הרבי המתפקר. מתפקר ועובד אלילים או פגני זה לא אותו הדבר. שוחחנו על כל מיני דברים, ובסיכומה של השיחה, לא על שולם, בסיכומה של השיחה היא אמרה לי, אם אתה עדיין נשאר בניו יורק, תבוא לבקר אותי בביתי בניו רושל, עיירה או עיר 3/4 צפונה מניו יורק. וכך עשיתי, באנו לביתה, ואז פתאום במהלך שיחתה התרגשה מאוד הגברת הסופרת האינטלקטואלית סינתיה אוזיק, ופתאום היא אומרת לי במילים האלה, אני אתחיל באנגלית ואני כדי להזדרז אני אעבור לעברית. Listen young man, אני הייתי פעם אחת בירושלים בביתו של גרשום שלום, ואינני מתארת לעצמי שאי פעם בחיי עוד אזכה לחוויית שיא מעין זו. אני בלי להרגיש, הייתי לא נימוסי די הצורך, וחייכתי לעצמי, אמרתי לה, listen, Mrs. Ozick, גרשום שלום הוא איש גדול שבגדולים וכולי וכולי וכולי, אני גם מכיר אותו אישית, ואני לפני זמן קצר הופיע ספר גדול שלו, שקיבצתי והבאתי לדפוס וכולי וכולי, הכוונה הייתה לדברים בגו, אבל הוא בשר ודם וביתו בית פתוח, כל אימת שאני בא לשם אני מוצא אורחים עם מצעירי הרועים,
ואם מגדולי עולם, מגרמניה, מארצות הברית וכולי, ואני לא חושב שזאת בעיה להיפגש איתו. חזרתי לניו יורק וטלפנתי לפני השלום, היא כמובן חייכה מלא פיה. בקיץ שלאחר מכן, אני כבר לא הייתי מעורב בעניין, הייתה סינתיה אוזיק בארץ, והתקשרה לבית שלום, בגין הרגע הזה פניה הזמינה אותה, לא רק נענתה לבקשה שלה לדבר עם שלום, אלא גם הזמינה אותה לארוחת צהריים. כעבור חודש, קראנו כולנו, אני בטוח שגם אתם, זה ודאי נשכח מכם, במרכז העמוד הראשון של המוסף הספרותי של הארץ, מאמר של סינתיה אוזיק מתורגם מהניו יורק טיימס, והמוטיב המרכזי שבו, אם כי בקיצור נמרץ, היה גרשום שלום וגדול שבגדולים, משמעותו לתרבות ולהיסטוריה המערבית העולמית של המאה ה-20 היא יותר מזו של פרויד. טלפנתי שוב לפניה בחיור, גם היא חייכה, ואז היא אומרת לי, פאצ'י, זוהי רק התחלת הסיפור. סינתיה אוזיק טלפנה אלינו ברוגז רב, ואומרת לנו שהניו יורק טיימס צנזר את המאמר שלה, כלומר זה שהיה בניו יורק טיימס, וזה שכולנו קראנו אחר כך בתרגום עברי בארץ. למה צנזרו אותו? כי המוטיב המרכזי היה ששולם הוא הגדול שבגדולים, ופרויד הוא רק אחד מאלה שהוא יותר גדול ומשמעותי מכאן ולעתיד וכולי. סינתיה אוזיק לא הסתפקה בזאת ושלחה לה את הסטנסיל, אתם זוכרים את המילה הזאת, סטנסיל, אז עוד לא היו מחשבים, של הנוסח המלא זה שצונזר, ויש לי עכשיו בארכיון שולם הגדול שלי את הנוסח המלא באנגלית, את הנוסח המצונזר באנגלית ואת הנוסח העברי המצונזר גם כן. אני עובר לנושא שלי, הנושא הוא מצומצם מאוד כי הוא יעסוק בהרחבה, גם אם הרחבה מוגבלת, בדרך לדברים בגו, ומשום שזאת דרך שעד עכשיו מטמיעה אותי ואני לא תופס, אני כאן לא מגזים ולא מי שמכיר אותי, אז ניסיתי לפענח אותו בכתב עבורכם, ואחר כך בקיצור נמרץ בעל פה, דרך שהייתה מורכבת יותר, אבל ניתן לספר אותה בקיצור נמרץ, איך התאפשרה הוצאת מברלין לירושלים בעברית, ממש על סף מחלתו של שלום שממנה הוא כבר לא קם. דברים בגו אינו קובץ חריג לגבי כל המוסכם והמקובל, קל וחומר הנורמטיבי ואף המקודש, מקודש אני מתכוון כמובן בגרשיים או אם תרצו תשימו מרכאות, ובייחוד בהיכלי הערות שוליים של מדעי היהדות. אין איש שקובץ מעין זה אמור להיות לגביו זר, משונה, לא רלוונטי, מגרשום שלום הכהן הגדול של מדעי היהדות ולא רק בישראל. כיצד לתאר יצור כלאיים כזה, אני מתכוון לספר דברים בגו. קובץ כתבים שהיקפו 600 עמודים, תוכן העניינים שלו כולל 56 רכיבים, וזהו ספר שקובץ או לוקט מן הגורן ומן היקב ואפילו מבית הבד. ממש אגד של שעטנזים, אם יש דבר כזה בשפה העברית להגיד שעטנז בלשון רבים. גרשום שלום שחקר ויצר כל השנים בלבדיותו ולא הסכים אף פעם שיהיה לו עוזר מחקר או אסיסטנט שמלווה אותו באופן
קבוע או סדיר, ושאף נבט ביתו לא יכלה מבחינתו לסייע לו, אולי מותר להגיד עכשיו, אחרי יותר מ-30 שנה, משפט מפי פניה. תבין פאצ'י, ניסיתי לא פעם לעזור לו, עד שנחרחתי בלהבתו ויותר לא הוספתי. ואתם יודעים איזה יחסים קרובים והיו ביניהם כל השנים, כן? והנה איש כזה ששום דבר לא נתן שמישהו יעזור לו, אפילו כשהוא היה נכה וצלה וסבל, לא נתן לפניה שתחזיק את ידו בהליכה מהבית למרפאה וכולי. והנה איש כזה מפקיד וללא כל הנחיות וללא כל מגבלות בידי איש צעיר שכמעט איננו מכיר אותו ושלא היה אף פעם מתלמידיו, מפקיד בידיו את כל אשר הלך. האיש הצעיר הזה מציע ומבקש להצמיח ולעצב מנבחי הביבליוגרפיה הענפה של כתביו. הכל התחיל בשלעי אביב 72 תשל"ב. אני נזדמנתי לטקס כלשהו, הענקת דוקטור כבוד לחיים עזז, אם זיכרוני אינו מטעני, באקדמיה למדעים, ופגשתי שם את גרשום שלום, שאני כמובן הכרתי אותו ואת מראהו וגם את כל השאר, אבל הוא לא הכיר אותי, הוא רק ידע על שמי, את שמי, בהקשרי שדמות ושיח לוחמים מפי אוגו ברגמן וארן סימון, חבריו הוותיקים. באתי ואמרתי לו, שלום פרופסור שלום, אני אברהם שפירא. אז הוא אומר, כן, אני יודע מי אתה. ואז אמרתי לו, ראנה, לא אמרתי לו שמנה, בלשון זהירה מאוד, ישנם חיבורים חשובים ביותר בביבליוגרפיה הענפה והלא מכונסת, הפזורה מאוד של כתביך, שבאף ביבליוגרפיה מאלה של מדעי הרוח ומדעי היהדות, הכוונה, באוניברסיטה העברית, ואני למדתי, עשיתי את ה-BA שלי יחד עם מלאכי בית אריה בשנים 60-61, אצל גדולי המורים מאורבך ודרך שירמן, וגם כל אלה שעסקו בספרות המוסר, בקבלה, בחסידות, ואני בכוונה לא רוצה כאן לציין את שמותיהם, והעליתי בפניו רק כותרת אחת, מופלאה, מופלאה עד עכשיו, גם עכשיו אחרי שהיא כלולה בדברים בגו, דומני שהיא טרם נגאלה, וזה חיבורו בספר יובל נשכח, הוא נמצא כאן בתיקי, הנייר כבר מתפורר, זה יצא בנייר זול כזה של מלחמת העולם השנייה ב-1944, הגות קובץ ליובל השישים של אוגו ברגמן. המאמר הקטן הזה, ולפי עניות דעתי הקטנה, ראשוני בחשיבותו, נקרא הבלתי מודע, בלתי מודע הכוונה של פרויד, ומושג קדמות השכל, קדמות השכל בספרות החסידית. במאמר הקצר הזה הוא מראה שבכל רחבי כתביו, דרשותיו, מה שטישבי מורנו היה קורא כי ספרות העיון והדרוש של המגיד ובית מדרשו, נזכר הניב המוזר הזה, קדמות השכל, 9 פעמים בלבד. ושלום מפרש אותו ומסביר אותו כזהה או מקביל ואף עמוק יותר מהבלתי מודע של פרויד. המשכתי והבאתי בפניו עוד כמה דוגמאות, וראיתי שכבר אין לו סבלנות אליי, אמרתי לו, פרופסור שלום, אם תרשה לי, הוא מתוך נימוס, הוא עונה לכל אדם, אבל יש גבול, כן? אמרתי לו, פרופסור שלום, אם תרשה לי, אני אשלח לך טיוטה של הצעת הקובץ שאני מציע. הוא אמר, טוב. שלחתי לו למחרת בדואר עם העתק
לאהוביה מלכין, עורך אופקים של עם עובד, הוא מיד קיבל את זה בשמחה עצומה, אבל רגע שלום עוד לא ראה, עוד לא קיבל. כעבור שבוע טלפנתי לביתו, והרגשתי שמתחילה הוא קריר ולא מבין מה אני רוצה ממנו. כן, הוא יודע מי זה אברהם שפירא, אבל הוא שכח שהוא דיבר איתי, ויחד עם זה הוא הרי יקה, ויקים הם מנומסים, אז הוא עשה את הטריק, אני רואה כאן כמה ילידי מרחביה מבתים יקים, בייחוד בספסל האחרון מולי. ישנו טריק שאני חוויתי אותו מספר פעמים אצל של ואצל הפרופסורים היקים במרחביה. כשיש נודניק שבשום פנים אי אפשר להיפטר ממנו או לתרוק לו את הטלפון, ובכל זאת אנחנו אנשים נימוסיים, באים מתרבות גרמנית עליונה, אצלו אפילו תרבות ברלינית עליונה, ואז הטריק או הפטנט הוא להזמין את האדם, בוא אליי ביום זה וזה ב-12:30. למה 12:30? כעבור 20 דקות תעמוד בפתח החדר פניה שלום, ככה הייתה עושה אשתו הראשונה בביתו של ברגמן, אשה, והנודניק הזה יבין שהולכים כאן לאכול צהריים, ותבין לבד שאתה צריך לקום וללכת. עד שהגעתי לביתו הוא קיבל את המכתב שלי, ופתאום קיבל אותי איש אחר לגמרי. לא נלאה ולא שמח ולא נענה, לא משיב ברצון ובשמחה, אבל היה מוכן לקבל את מה שאני מציע בפניו, ואמר לי, טוב, תשלח לי הצעה מפורטת, וכאן התחיל הדרך ארוכה ומורכבת. אני רצתי בספריות ובארכיונים, וניצלתי כל מיני חברים, מרפי וייזר שיושב כאן, ועד ועד ועד, כל מיני מאמרים ששמעתי, או רשימות, רשימות זיכרון על שלמה גרודזנסקי, שהוא כינה אותו בשם הנפלא, צועני בעל שורשים עמוקים. מי שהכיר את גרודזנסקי ראה איזה, ועוד ועוד ועוד, איזה ניסוח גאוני זה. ואחת לשבועיים הייתי נוסע חצי יום ב4 אוטובוסים ממרגלות הגלבוע, עד האוטובוס הפנימי ברחוב סעדיה גאון, ועד המדרגות התלולות האלה באברבנל 28, והייתי אומר לו, הנה אני מתכוון לשים את זה על יד זה, והנה מצאתי את הדבר הזה, ונמסור גם את זה לתרגום. הוא אמר, אחזור ביקית, הוא הניע את ראשו, לא ערער על שום דבר, לא הציע שום דבר, לא חלק על שום דבר, וכך לכל אורך הדרך. הייתי צריך לבחור גם מתרגמים, בחרתי אותם מתלמידיו, מקרב תלמידיו הוותיקים, לכל מאמר אנגלי או גרמני את המתרגם המתאים לאותו שדה או לאותו ריבוע קטן, ולמאמר הגדול והחשוב בכולם, אולי זה בכלל המאמר, סליחה, לא מאמר, החיבור הקלאסי שלו להבנת הרעיון המשיחי בישראל, פניתי למם מייזלס, שהיה אז העורך, אתם יודעים, של מוסד ביאליק, ואנשי ניו יורק, משאול ליברמן ועד יוחנן מופס ועד כל, רואים בו את ההוגה היהודי הכי גדול. רק בזקנתו הוא קיבל כאן את פרס ביאליק על ספרו מחשבה ואמת. שולם אמר לי, זה האיש הטוב שבטובים, על התרגום שלו אתה אפילו לא, אתה לא צריך, כלומר זה הכל עניין שלי שהוא קצת עוזר לי או עושה לי טובה, אתה אפילו לא צריך שאני אעבור עליו ואבדוק אם צריך משהו לתקן או להוסיף. כך לאחר 2.5 של עבודה מאומצת, קרוב ל3 שנים, היה הקובץ מוכן לדפוס.
אני חייב לתקן את עצמי, היה רק דבר אחד ויחיד שעליו הוא ירער. הצעתי לתרגם מגרמנית מאמר עקרוני חשוב שלו על אחד מחכמי היהדות היותר נודעים. הוא אמנם כתב, אפילו הרצה בארנוס, באסקונה, את תוכן המאמר הזה, אבל לא אהב את ההוגה הזה, ואז הוא אמר, אני לא מסכים לכלול את זה. אז במקרה האחד והיחיד הזה ביטלתי, אבל מיד אחרי מותו כללתי את זה בעוד דבר. הגיע מועד הוצאת הספר, ועם עובד קיבלו אותו בהרבה גאווה והרבה רצון, וחשבו והם הוציאו אותו בצורה יותר מכובדת מזו שהם הוציאו אי פעם ספר. תראו, אתם לא מכירים כלל, כי יצאו המון מהדורות, כולן בפייפרבק ובשני כרכים. בקרח אחד שמן, עם כריכה מעודרת, כריכה קשה, ועוד בתיבה כזו שאני עבדתי בעם עובד 37 שנים רצופות, אינני זוכר שיש איזה ספר שזכה להיות מכובדי כזה. כלומר, חשבו, זה גרשום שלום הידוע, הידוע כגדול, אבל האיזוטרי מאוד, מי יקנה את זה? נעשה 1,000 אקזמפלרים, אולי 1,200, והנה הספר הזה הופיע, והוא עשה בום על קולי, והיה שבועות ארוכים ברשימת רבי המחר, אז היו רק בשני עיתונים רשימות רבי המחר, בידיעות אחרונות ובהארץ, ונדפסו 5 או 6 מהדורות, וכל השנים הוא המשיך להיות מבוקש, עד שקרה מה שקרה, ובא דור אחר לעם עובד, ואיבש את כל ספרי שולם, את כל 9 הספרים שהוצאתי, אף אחד מהם לא מצוי עכשיו בשוק, ויש עכשיו דורות מגילו של אסף ענברי, ומטה, גם 10 שנים מעליו, שלא יודעים מי זה גרשום שלום ומה זה שבתאי צבי, ודאי לא מה זה עוד דבר ומה הם מחקרי שבתאות שיהודה ליבס עבד עליהן שנים וכולי. ממש ייבשו, לא הסכימו ולא מסכימים, אולי אסור לי להגיד את זה כאן בפרסיה, אבל זה עוול תרבותי ממדרגה ראשונה. שלום היה מאוד גאה ומאוד שמח, כשם שהוא התרגש ביותר לאחר פרסום 3 השיחות שמוקי היה האדריכל שלהם והמוביל שלהם, והרבה דברים שהוא ערבב שם נוסף בדבריו הם לא רלוונטיים, תתייחסו רק למה שהוא עשה, כי באמת אם יש אדם שלשלום היה אליו יחס מיוחד מאוד, לא בגלל קרובו הרחוק של הכלב בלק מתמול שלשום, אלא מאז שמוקי היה תלמידו וליווה אותו, והוא תמיד התפעל שמוקי קם ב2 בבוקר ונוסע עם הטנקר של החלב מעין גב לירושלים ומגיע ב8 הראשון לשיעור שלו. והוא הסכים לפתוח בפני מוקי מה שהוא לא פתח בפני אף אדם אחר קודם. גם לא הייתה לו שום, הוא מראש דחה שדרנים ואנשי טלוויזיה ועיתונאים. וכאן הוא נאתר ונענה מיד. תרשו לי רק בהקשר הזה לספר לכם חוויה מיוחדת במינה של שולם נתון במצב אקסטטי. פני אמרה לי שהיא לא ראתה אותו אף פעם קודם לכן. מאז שנות ה-30, מאז שהרב אורוביץ מירושלים, ממאה שערים, השיא אותם. מוקי הלך עם חבר שלנו, אביו זכאי, הוא עד של 2 עדים, רוב הדברים שאני מספר, כל העדים הם כבר בעולם שכולו טוב. פרופסור אביו זכאי מהחוג להיסטוריה בא עם מכשיר הקלטה כבד ולא תקין, והתקין את השיחה. אני חיכיתי בבסיס האם והם אמרו לי תוך שעה אנחנו נחזור.
הלכנו בשמונה, בתשע ורבע, נהיה בדירתו של שאול ליברמן, בקצה השני של רחביה, ששם התגורר אז אביו זכאי. אני מחכה תשע, עשר, עשר וחצי, 11, 11 ורבע, ואז רצתי לאורך רחביה החשוכה כולה, לרחוב הברבנל הצער ושלא היה בכלל מואר, ובתוך החשיכה הכוללת, כמו איזו ספינה ענקית מוארת, אני רואה הקומה, מי שהכיר את הבית של השלומים, דירה ענקית כל כולה מוארת. אמרתי, מי אני ומה אני, מה פתאום אני ב-11 וחצי בלילה אדפוק על הדלת, שלום פתאום ראה אותי בין השיחים, יש גן וגדר ואחר כך הכביש, הוא ראה אותי בין השיחים, הוא עשה לי סימן נלאה ונרגש, עליתי לדירה, מיד אחריי נכנס עוד אדם, זה היה 11 וחצי, שמבקש שלא נזכיר את שמו, שולם היה כולו נרגש, ומי שמכיר לפעמים בהרצאות, ונפנב היה במצב אקסטטי ממש. מוקי שחרר אצלו שסתומים אדירים, שהוא אף פעם לא נתן לעצמו דין וחשבון עליהם. לא לעצמו ולא לפניה. כשנכנס שתי דקות אחריי האיש הנוסף, הוא רץ אליו שוב, ואמר, הנה בא חברינו, שלוש נקודות, אני לא אגיד את השם, כמו שברל היה בא אלינו תמיד באמצע הלילה. אולי אתם יודעים, ברל קצנלסון, כבר הבינותם ממוקי, היה ידיד נפש, אולי יחיד של שלום מאז התאבדותו של ולטר בנימין, והוא היה תמיד בא בחצות או באמצע הלילה, וגם הלילה האחרון, לחייו של ברל היה בביתם של השלומים. זה לא ידעתי, כן? אבל בדירה... לא, בפנסיון בול. זה לא ידעתי. זה שולם כתב רשימה קטנה שבעיתון דבר, 10 שורות, שגם אותה הכנסתי ל... תרשו לי נקודה אחת אישית, תמיד שואלים אותי, איך שולם שהיה אילם ורק נהיה ראש נתן לך לעשות כל מה שאתה רוצה, אני אומר את זה במרכאות, כן? ואף פעם לא בלם ולא ערער ולא הציע ולא לחלוטין שלא כדרכו, אבל בסוף כשהספר הופיע הוא אמר לך משהו? האמת היא שהוא לא אמר לי אף מילה, לאנשים אחרים, לרוטנשטרייך, לסימון וכולי, ברגמן כבר לא היה אז בארצות החיים, הוא דיבר איתם על הקובץ הזה בהתרגשות רבה, לי הוא אמר רק משפט אחד קצרצר, ותרשו לי לומר לא רק קצרצר אלא אירוני, הוא אמר לי עשית ספר מעורבב, מעורבב הקונוטציה היא בדרך כלל לא חיובית, כן? אבל הוא שמח והוא דאג שהשיחות שבראש הספר יתורגמו מיד לאנגלית וכולי וכולי. מוקי, כמה זמן? 3-4. טוב, אז בקיצור נמרץ על מברלין לירושלים. בהיותי בניו יורק ב-77, אני מקבל בדואר אוויר מפרנקפורט, מגרשום שלום, את הספר מברלין לירושלים במקורו הגרמני. הספר הזה עורר מיד עדים רבים בגרמניה, בארצות המערב, גם כאן בארץ. מיד אהוביה מלכין טלפן אליי לניו יורק, פאצ'י תשכנע את שולם, אנחנו מיד נתרגם ונוציא. הייתה לי חליפת מכתבים, הוא קורא לזה אירוגרמים, אנחנו בעברית קוראים לזה אגרות אוויר, כן? אירוגרמים רבים יש לי ממנו מירושלים לניו יורק, כתבתי לו פעם, פעמיים, שלוש, טלפנתי, הוא ענה על כל הדברים האחרים, לא הגיב באף מילה, ואז טלפנתי אליו שוב, אמרתי, פרופסור שלום, אני כתב, הכל, תמיד זה היה בהרבה כבוד וכולי, הוא אמר לי, בשבוע הבא, פניה ואני באים ליומיים וחצי בניו יורק, תבוא אלינו
בסנטרל פארק ווסט, מספר 48, אצל חברתנו, ואז נדבר על זה. 12:30. מה? 12:30. הפעם זה לא... אני באתי, ושוב הוא לא הסכים לומר אף מילה. המשכתי עוד שנה וחצי, מה שנקרא לנדנד, בסוף הוא אמר לי את הדברים הבאים, שלא ידועים. תשמע, הספר הזה שכתבתי ושיצא בגרמנית, בינתיים גם תורגם בשוקן בוקס בניו יורק, זה לא הספר שאני רציתי לכתוב. אני עכשיו מצטט אותו מילה במילה. יש הרבה דברים שלא רציתי לתת לגרמנית. מה הוא התכוון? שלום היה רגיש ביותר לאנטישמיות מכל גוון, בספרות, בעיתונות וכולי. הוא לא רצה שהגרמנים והאמריקאים יראו את המריבות המשפחתיות שאצלנו הן מאוד לגיטימיות, ויום היום אני רב עם מוקי, מחר אנחנו עושים עוד עסק רוחני משותף. ואז הוא אמר לי את הדבר הבא, אם עם עובד יתרגמו לי את הספר הזה הגרמני לעברית, אני אכתוב אותו מחדש בעברית. עם עובד רצו מיד למי שהיה אז המתרגם הטוב, או אולי האחד הכי טובים מגרמנית, צבי ארד. ארד באלף, שתרגם הרבה ספרים מקלאסיקה גרמנית בת זמננו, הוא מיער לתרגם את זה, ושלום ישב על העבודה. אלא שהעבודה לא צלחה בידיו. הוא סיכם איתי שאני אבוא פעם בכמה שבועות, אקח פרק שהוא מסיים לכתוב וארוך אותו. מי אני שאני ארוך את שלום עריכה ממש כן כמו שצריך? אז אני בדפי בלוק גדולים כתבתי בשורה זו וזו צריך להיות פסיק. בשורה זו וזו אתה אומר מה אכפת לי במשמע התלמודי, ואתה לא ער פרופסור שלום לכך שמה אכפת לי, בעברית מודרנית המשמעות היא הפוכה לגמרי. זה אחד הוויכוחים שהיו בינינו, ויכוחים כמובן עם המון יראת כבוד, ותמיד השתתפה בהם פניה במקומה הקבוע. היו פעמים שהייתי בא וחוזר ריקם, פניה שהייתה פותחת לי את הדלת, הייתה אומרת, פאצ'י הוא לא כתב שום דבר. באחת הפעמים, שוב, זה סודות מן החדר, אבל אולי רק את זה אני אספר. פעם אחת אני בא גם כן, בלי לקבל שום דבר, פרק, 10 עמודים, לאו דווקא פרק מוגמר, ואז פניה אומרת לי, אתה יודע פאצ'י, כל בוקר הוא קם ויושב על יד השולחן, יש ימים שהוא יושב ויושב ולא מוציא אף שורה. אתה יודע מה אני מצאתי אתמול בבוקר? אני מצטט אותה. באתי אליו, הוא יושב על יד השולחן, הניירות של מברלין לירושלים לפניו, ועל הברכיים שלו בלש. אתם יודעים, הוא אהב מאוד סיב. כמו טורצ'ינר, כמו עוד מחכמי ירושלים. ויש עוד סיפורים מעין אלה. אגב, בעוד דבר, כללתי רשימה חריפה שהוא כתב נגד דליה רביקוביץ' שפעם זלזלה בספרי בלשים. והוא מסביר לה שזה ז'אנר ספרותי עקרוני וחשוב. היא הייתה אז חולה, אולי אתם יודעים, והוא לא פרסם את זה בדפוס, אבל בעוד דבר זה כלול. באותו קיץ, רק את ההקשר הזה אני עוד אוסיף, הוא היה כבר חולה מאוד. אתם יודעים שחצי שנה אחר כך הוא נפטר במכון שרת, והוא חזר כבר באלונקה משנת שבתון בברלין. הוא אמור היה לסיים את הספר הזה עד ראשית או עד החמישי או עשירי באוגוסט, קיץ 81, כי ב-18 היה לו כבר תור אצל רופא בציריך. לפני זה הוא אמור היה לשאת את הרצאת הפתיחה בקונגרס העולמי למדעי היהדות.
הוא ביטל אותה ועד הרגע האחרון עבד על הספר. הרשיתי לעצמי מלבד עריכה דבר אחד להציע לו. ראיתי שפסקה קטנה משמעותית מאוד לגבי קפקא, אתם יודעים איזה מקום מרכזי ועמוק תפס קפקא לאורך הביוגרפיה הרוחנית של שלום, הוא אומר בעוד דבר באחד המקומות, רק שלושה ספרים ליוו אותי כל לכל אורך חיי, ועד, הוא היה עוד בחיים כמובן, ועד שנות ה-70 הללו. התנ"ך, ספר הזוהר וכתבי קפקא, שגם הם בעיניי כתבי קודש. ובכן, בתשין למד וב, הייתה לי הזכות, לי הקטן, להשתתף לצד שלום ורוטנשטרייך בערב זיכרון למורי הגדול אוגו ברגמן בוון ליר, במלות שנה למותו. אחרי זה, ערב הזיכרון הזה יצא בקונטרס מיוחד של הרבעון הפילוסופי עיון. שם הוא מספר דבר מיוחד מאוד על קפקא, והוא לא כלל אותו בספר. אמרתי, פרופסור שלום, לא יכולתי להגיד לו שכחת או משהו כזה, הבינותי שהוא כותב את זה בשארית כוחותיו. באחת הפעמים שבאתי, ופניה, אחרי 4-5 שעות, ופניה הייתה תמיד מציעה לי קפה, עם העוגות שלה ידועות בכל ירושלים, ואז שלא כדרכה, הייתה כבר שעת 12 או משהו, היא שואלת, עם אחרים היא קרא לו שולם, ביניהם היא קרא לו גרארד. גרארד, אולי גם אתה תשתה קפה? הוא לא ענה והניע בראשו. כשליוויתי אותה למטבח לעזור, כי אתם יודעים, היא צלעה והיה לה קשה, לסחוב אפילו את המגש שלא התנדנד, היא אמרה לי, אתה יודע פאצ'י, כבר 2.5 הוא לא אוכל ולא שותה שום דבר. הוא כבר אז התייסר מאוד באיסורים של המחלה שממנה הוא נפטר אחר כך. כשאמרתי לו, פרופסור שלום, אני זוכר לפני כמה שנים בערב הזה בוון ליר לזכרו של ברגמן את הסיפור על קפקא, הוא אמר, בבקשה תוסיף אותו בכתב יד בצד העמוד. את כל כתב היד הזה העברי, שהוא אגב כפול בהיקפו מהספר בגרמנית ובאנגלית, הוא נתן לי אחר כך במתנה, ואני כמובן נוצר אותו. ואני מיד, ובזה אני אסיים, אני אקרא לכם את השורות על קפקא, ובאותה הזדמנות הוא אמר לי דבר נוסף, שלפי עניות דעתי לא ידוע בספרות המחקר על קפקא. הוא אמר לי, בזמן שאני גרתי בביתם של הברגמנים, ברחוב החבשים, במסדרון שבין החדר הייתה מוצבת המיטה שלי, הגיע מכתב מחבר ילדותו של ברגמן, לא מכתב, גלויה מפראג, אני עומד לעלות לארץ ישראל ואני רוצה להתארח בביתך. אם תקראו את הדפים המרוממים של סיום מברלין לירושלים, תראו איזה אוטופיה באמת הייתה אז בשנות, הוא מתאר, אתה בא לתל אביב, נכנס למישהו, הדלת תמיד פתוחה, אתה מניח את חפציך ולן שם וכולי וכולי, והיה מובן מאליו, ואז ברגמן ענה לו בשתי שורות, סליחה חבר ילדותי היקר, יש לי שני ילדים בבית ולא תוכל לבוא אליי. אתם מבינים את הקונטקסט, לקפקא הייתה אז שחפת, אתם ודאי עד עכשיו יש פולמוסים לגבי רחל המשוררת, כן הוציאו אותה, לא גרשו אותה מדגניה וכולי, באותו קיץ, בקיץ שלאחר מכן, נפטר קפקא. אני יכול לקרוא את החמש שורות על... קרא. בימים הראשונים התגוררתי אצל אוגו ברגמן, והנה אני בא לדירתו, זה היה אותו בית, בית הדוקטור אבו שדיד, שוותיקי ירושלים עדיין זוכרים, נכנסתי ומצאתי על הפסנתר
צילום מאוד מאוד מרשים של אדם בעל מבט מלנכולי שתפס את צומת ליבי. שאלתי את ברגמן, מי זה? והוא ענה לי, זהו פרנץ קפקא. באותן השנים כבר הייתי בין הקוראים הראשונים של כתבי קפקא, אבל הוא לא הכיר את מראה פניו, קפקא עוד לא היה ידוע. ואתה סיפר לי ברגמן כי קפקא הוא מחבריו מימינו וראיהם וברצונו לעלות לארץ ישראל. יש כאן רמז לדבר שסיפרתי לכם, בתוך השנה הקרובה בסוגריים בה נפטר. וכך שמעתי לראשונה זיכרונות אישיים על קפקא, התמונה הזאת לא נשתכחה ממני עד היום. סוף ציטוט, תודה רבה לכם.